השאלה אם צריך להגיע עוד, זה מה שאני... בסדר. טוב. למדנו בשבוע שעבר החלק הראשון של נתיב התורה, שהמהר"ל מגדיר שהתורה היא הסדר של העולם וגם הסדר של האדם. דיברנו על המונח סדר, כן, מה זה סדר, מה פירוש סדר העולם וסדר האדם. והמהר"ל מוסיף ומגדיר שהתורה היא השכל של העולם, התורה היא שכלית, היא השכל של הדברים. אולי בשפה שלנו היינו אומרים שהתורה מתייחסת למהות של הדברים, למה שהם באמת, לאידאה שלהם. כן, כך היא התורה. ויש לזה הרבה משמעויות, להבנת התורה, לדרכי קניין התורה, למה שהתורה צריכה לפעול במציאות. התורה היא שכלית. שכלית זה לא כאילו מנוגד לרגשית או משהו מעין זה. לתורה היא שכלית, הכוונה היא שהתורה שייכת למימד השכלי, כלומר הרוחני, מהותני של המציאות. ולכן אפשר לתפוס אותה רק על ידי ההפשטה של השכל. כמו שאדם חושב על מושגים מתמטיים. כן, מחשבה על מושגים מתמטיים היא מחשבה שבה לא משנה מי אני, לא משנה מה אני אוהב, לא משנה מה אני מרגיש באותו רגע וכו'. אני חושב על הדברים כפי שהם. כן, אני חושב על המושגים. ורק כאשר אני מסוגל לחשיבה אידאית, מושגית, כאילו חשיבה על מוחלט, אני יכול להגיע לדברים האלה. אם אני מסתכל, תופס רק את הקונקרטי, את הממשי, או אני תופס את העולם רק דרך רגש, או דרך צורך, או וכולי, אני לא יכול לתפוס את הדברים כשלעצמם. וכדי לתפוס את התורה, כדי להבין את התורה, צריך שהאדם יהיה מסוגל לשחרר את עצמו מהסיפור, לצאת מעצמו, כדי להיות שם. כי התורה היא שייכת לשם. כלומר, למה שהם הדברים באמת, לא מה שהם הדברים כפי שהם נתפסים אצלנו מתוך מתוך הסובייקטיבי של האדם. עכשיו נבהר את הדברים עוד קצת, מתוך כך נגיע לדרכי קניין התורה ולמידות שקשורות בקניין התורה וכולי. אם ראיתם את הדברים, ראיתם את הדברים, זאת אומרת, האמת שהייתה איזה פשלה טכנית. אז אני כבר שלחתי לפני מה ללמוד לפני 5 ימים, אבל זה לא הגיע, גיליתי את זה רק אחר הצהריים. באופן כללי, אם אתם עד נגיד יום רביעי, אם לא אמרתי בשיעור עצמו, כן? עד יום רביעי, משהו כזה, לא רואים, שלחתי, תגידו לי, תעירו לי, כי אני שלחתי וזה לא עבר במייל, כנראה נשאר באיזה טיוטה או משהו, הייתה חסרה איזה לחיצה אחרונה על העכבר, או משהו כזה, כדי שיהיה לכם זמן להתכונן. אבל מי שראה, בסדר, כמובן, את ההמשך, אז ראה שהרמב"ן אומר, המהר"ל מדגיש מאוד את מידת הענווה, נכון? כמפתח לקניין התורה. נכון, עניין אחד מאוד מאוד מרכזי, שאדם צריך להיות ענב כדי שהוא יוכל להבין את התורה ולקבל אותה. זה כאילו נראה לא קשור, זאת אומרת, ענבה היא מידה טובה, אבל מה זה קשור להבנת התורה? זה לא, זה כאילו לא, דבר אחד הוא להגיד שענבה היא דבר טוב ומידה טובה, הדבר אחר הוא להגיד שעדי ענבה מבינים תוספות, כן, או קצות, מה זה קשור? כאילו, כן, זה לא, כן, יכול להיות שאני בעל גיא ויש לי שכל טוב, אני יכול להבין תוספות, כן, מה זה קשור? כאילו, זה לא, כן? או שאני לא בעל הנובה ולא בעל גייבה, ובכל אופן אני יכול להבין תוספות, מה זה משנה? כן, זה כישורים אחרים, זה לא מאותו תחום. והנקודה השנייה שהיא מאוד מאוד מרכזית, שאני אראה אותה עוד מעט בפנים, שמדבר עליה, היא שהקניין התורה צריך איזו התמסרות וביטול של הגוף, של הגופניות, וגם של היחסים הגופניים, או אלה שקשורים בגוף, אפילו היחסים המשפחתיים. נכון, מאוד מאוד חריף, דברי חז"ל מאוד חריפים, הוא מחריף אותם בפירוש שלו, כן, הוא לוקח אותם עד הקצה. והוא אומר, באמת, אם אדם רוצה לקנות את התורה באמת, אז הוא מוכרח כאילו להתמסר אליה ולוותר על הגופני, על היחס הגופני, על הרגשי, כן, לא להיות, כי אם אתה כובל את עצמך לעולם, לצרכים שלו,
גם הצרכים הרגשיים שלו וכולי, לא תוכל באמת להבין את התורה כפי שהיא, ולהידבק בה, ולהיות איתה. זה דבר מאוד מאוד חריף, צריך להבין למה, וצריך להבין אחרי הלמה, מה זה אומר לנו, ואחרי, מה זה אומר לנו, צריך להבין איפה אנחנו עומדים מול זה, כאילו ננסה לראות את זה לאט לאט. אבל עכשיו אחרי שזה באופן כללי, כאילו מה שכתוב בפרקים שראינו, שראיתם או שצריכים לראות, בוא נלך עכשיו טיפה אחורה. אמרנו, התורה היא שכלית, התורה היא המהות, היא הסדר של הדברים, של העולם, של האדם, היא האידאה של המציאות. שכלית פירושו של דבר שחוקי התורה, מונחיה, מושגיה, הם לא רק איזה פתרון למצב החברתי, הם לא רק איזה הדרכה לאדם, איך הוא יעבוד את השם, אולי גם, אבל זה לא הדבר העיקרי, אלא חוקי התורה מבוססים על המהות של הדברים. אם אני רוצה ללמוד תורה, אני צריך להגיע למהות של הדברים. אני צריך להפעיל את הכישרון הגבוה של האדם, הכישרון השכלי הגבוה של האדם, שמאפשר לו לראות מעבר לעצמו. הפירוש לראות מעבר לעצמו. מה שאני רואה זה מה שאני. אבל יש לאדם תפיסות במישורים שונים. בוא נבין. כאילו, אדם תופס דרך החושים. נכון? החושים הם אופן של תפיסה של המציאות. אני רואה, אני שומע, אני מריח, אני מרגיש, חש, כן, אני נוגע, וכל זה ביחד מרכיב תפיסה מסוימת של המציאות. כן, דרך זה אני יודע מה זה שולחן, מה זה אדם, מה זה שמש, כן, וכו' וכו'. כן, זה ממד אחד. ממד שני של תפיסה זה כוח הדמיון. נכון? בכוח הדמיון אנחנו מציירים לעצמנו את הדברים. נכון? כוח הדמיון הוא כישרון נפשי שמאפשר לאדם להשתמש במוצגים שכבר יש לו בתוך הנפש מהחושים, נכון? הרי הדמיון הוא משתמש בדברים קיימים. כן, מבינים אני מה נכון? הרי איך אני מדמיין? כן? יש לי הרבה, יש לי אוצר פנימי של דימויים שקלטתי אותו דרך החושים, אבל הוא מאפשר לצייר מחדש את הדברים. נכון? אני משתמש בזה באופן מקורי. אבל כוח הדמיון הוא יכולת לתפוס דברים, נכון? כשאתם אפילו חושבים על סוגיית גמרא לפעמים, אתם משתמשים בכוח הדמיון, נכון? כדי נכון? מציירים איזה ציור. כן, ציור מופשט. או כשרוצים לחשוב על איזה אדם או על איזה רעיון, יש לנו איזה ציור מופשט, כל אחד יכול. כן, ככה אני מצייר את זה, נכון? אפילו לפעמים אני לוקח את הנייר ואני מצייר את זה. אפילו אני לא אומר, אבל אני, ככה אני עושה, אני בעצם מצייר משהו. הדמיון מאפשר לנו לתפוס דברים, מצבים, רגשות, כן? אדם חושב, מה זה פחד? כן, יש ציור, מה זה פחד? לפעמים ציור הזה קשור למצבים מסוימים או לדימויים מסוימים שאני משתמש בהם. אז כוח הדמיון הוא גם באופן של תפיסה. הרגש, גם מגע עם העולם, כן, דרך הרגש אנחנו מרגישים דברים וגם תופסים דברים, כן, הרגש מאפשר לנו לתפוס. יש מערכות שלמות של הכרה של האדם. המהר"ל אומר, המערכות האלה הן טובות בשביל החיים, אבל כשאנחנו רוצים להגיע לדברים עצמם, ולא רק לאופן שבו הם עושים עלינו רושם או פועלים עלינו, אנחנו צריכים לשעה להשאיר אותה מאחור. כן, אני אנסה להסביר את הדבר כאילו בצורה כמה הכי טוב שאני יכול, כאילו תגידו לי גם אם אתם מבינים, כאילו אנחנו מדברים, מבינים קודם כל, לא מסכימים, בסדר, להבין את הדבר. פירושו של דבר שגם הדמיון, גם החוש וגם הרגש הוא כולו קשור בסובייקטיבי. כלומר, באדם שהוא סובייקט, ולכן הוא גם סובייקטיבי, כלומר, התפיסה שלו נובעת מהמפגש שלו עם העולם, מהמבנה של החושים שלו, מתבנית הרגש שלו, כן? וככה הוא תופס את הדברים, כן? מה שאנחנו תופסים באופן ראשוני, חושי או אינטואיטיבי או דמיוני וכולי, הוא לאו דווקא מה שיש, אלא האופן שבו היש פועל עלינו. בסדר? מובן, באופן שבו יש, באופן שבו המציאות פועלת עלינו, זה סוג של רושם שהמציאות מותירה עלינו, אבל זה לאו דווקא מה שהיא. עכשיו, כיוון שהרושם הזה תלוי באופן מאוד מאוד חזק, נוקב, גם בחושים שלנו, שהם האופן הראשוני של המפגש עם המציאות, וגם ברגשות שלנו, שזה הדבר הבא שבא, לכן הדברים נתפסים לנו בחיצוניותם, כלומר איך שהם נראים, איך שהם מוחשים, ולאו דווקא איך שהם. כן? כמה רושם ראשוני משפיע על אדם. כן? תחשבו כמה, נגיד, אתה נכנס למקום מכוער,
הוא נפגש עם אדם שבעיניך הוא מכוער, כן? כמה קשה להשתחרר מרושם כזה. או אפילו אם אתה פתאום פוגש איזה אדם ובדיוק תפסת אותו שהוא נותן איזה כללה או לא עושה משהו זה, כמה קשה להשתחרר מרושם כזה ולדעת מה הוא באמת, או מה המקום הזה באמת, או מה הדבר הזה באמת, נכון? כמה זה משפיע, כמה זה מותיר בנו רושם. כן, אפילו איזה זיכרון של, כילדים, אתם יכולים לזכר, אולי איזה זיכרון של מאכל שאכלנו בילדות, כאילו, והיה מגעיל, כאילו, מאיזושהי סיבה, כי לא אהבתי קישואים, כשהייתי בן 3, בסדר, או משהו כזה, כמה זה נשאר, כמה קשה להשתחרר מזה, כן, כמה לי, באופן אישי, קשה להשתחרר חצי נשיכה של הכלב של דודה שלי בגיל 7 שהותירה בי חותם, וכל היחס שלי לעולם הכלבים ובהרחבה גם עולם החי מושפע מהנשיכה, אני יודע כאילו מושפע מהנשיכה הזאת, כן, עכשיו אני יודע, מודע לזה, עובד עם זה בדרך, ועדיין אני יודע שאינסטינקטיבית יש לי איזה, כן, זה מותיר בי איזה חותם, כמה רושם, כמה רשמים ראשוניים חושיים רגשיים מותירים בנו, כן, בתפיסת המציאות. כמה חוויות ראשוניות של קשר עם אדם וכולי משפיעות על אופן שבו אדם תופס קשר. כמה היה קשה לעולם, ועדיין קשה, אבל היום כבר יש מודעות גבוהה, אבל כמה היה קשה לו במשך אלפי שנים להשתחרר מהתפיסות הראשוניות של המציאות, החושיות, כדי לדעת את האמת המדעית. נכון? כמה בני אדם כאילו הניחו שמה שהם רואים זה ככה, כן? ולא העלו על דעתם שיכול להיות שמה שאנחנו רואים זה תעתוע. זה רק רושם שהמציאות מטילה עלינו. אבל אנחנו לא רואים. אז לא השמש מסתובב סביב כדור הארץ, אלא להפך. וכדור הארץ הוא לא ישר, אלא עגול. ולמה? כי היינו נופלים, נכון? כמה הם חשבו ככה באופן אינטואיטיבי. ומי עלה על דעתו שיש מיקרואורגניזמים? ושיש תאים כאילו לכל דבר, כן, שנייה, יכול, כי זה לא האופן שבו חושית אנחנו תופסים את זה. ועוד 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 ועוד, זאת אומרת, כמה קשה לנו להשתחרר מהאופנים הראשוניים של התפיסה של המציאות. אז כדי להגיע למהות של הדברים, במובן זה יש כאן הקבלה מסוימת בין המדע הטהור לבין התורה, כן, המדע הטהור זה המהות של הדברים, המשורכימיה, פיזיקה וכולי, המשור הזה, והתורה זה המהות של הדברים במשור האידי, רוחני, כן, מוסרי, אפילו אונתולוגי, ישותי, כן, הווייתי שלהם, כן? כן, אז יש איזו הקבלה. כדי להגיע לשם, אנחנו חייבים לשחרר את התפיסות הראשוניות. גם של אינסטינקט של תגובה, איך מגיבים, איך פועלים, איך עושים, איך, כן, וכו'. וגם איך הדברים נראים, מה הם באמת. הפער הזה שקיים באיך הדברים נראים, לאיך שבאמת. אנחנו חייבים את זה. עכשיו, המהר"ל אומר, כיוון שהתורה היא לא סתם איזה חוק שמסדר את הדברים, היא לא סתם איזה הדרכה לאדם איך לעבוד עבודה נעימה את השם, אלא היא הבאה של המהות של הדברים, הדברים כפי שהם באמת, ושכדי שהעולם יהיה מתוקן, כדי שהעולם יהיה מסודר, כדי שהוא יגיע לתכליתו, אז צריך לפעול בו על פי המהות של הדברים. התורה מורידה את המהות של הדברים, מהות של הדברים יודע בורא עולם. וחזל אחר כך פירושיהם, ממשיכים אותה וכולי, והבנתם, אבל זה האופן שבו העולם יכול להיות מתוקן ומסודר. כמו שאנחנו מבינים שאדם יכול לחיות חיים מסודרים, מתוקנים, שלמים, אם הוא יחיה חיים שמכוונים ושמודעים למהות של האדם, ולא רק באופן אקראי, המפגשים שלו עם המציאות, כן? זה מובן לנו אפילו בלי תורה. אחת כמה וכמה שאנחנו יודעים שיש תורה. כדי שנוכל להגיע לתורה ממילא, אנחנו צריכים להשאיר מאחור, כשאנחנו מגיעים לתורה, את אותם חלקים בנפש שמפגישים אותנו עם הצד החומרי של המציאות, או עם הצד החושי, או הראשוני של המציאות, כדי שנוכל להגיע למהות של הדברים. ויש תנאים, יש הקדמות בנפש שמחייבות, כדי שנוכל לעשות את זה, כן? ואם אנחנו ניגשים לתורה כמו לידיעות אחרות, שהן לא מהותיות, שהן לא הדברים עצמם, שהן לא השכל של הדברים, המהות של הדברים, האידאה של הדברים וכו', אז אנחנו עלולים להיכשל גם בתורה. זאת אומרת, גם התורה יכולה להתפס אצלנו באופן שהוא לא האופן האמיתי או הטהור המוחלט של הדברים, אלא תפיסה יחסית, תפיסה שתתורגם לתוך עולמות הרגש והחושים שלנו, ואז גם נכשלנו בהבנת התורה. כן, זה כאן הקושי. ומה שהמהר"ל אומר בפרקים ב' וג' ד' וכו', גם אחר כך ה' ו' כבר באופנים נוספים, הוא שההבנה של מהי התורה
היא הבנה שגוררת אחריה איך חושבים תורה, איך לומדים תורה, איך מבינים תורה, מה הנפש ההכרחיים לקניין התורה, אחר כך איך פוסקים תורה וכו'. בסדר? זה עיקר הדברים. עכשיו היו כמה שאלות, כן, בבקשה. רק להזכיר את הטוטליות של הרמב"ם. גם הרמב"ם שמדבר על הנפש כאילו שיצר משהו לנבואה, הוא גם חושב שזה דרך האמצע, כאילו, כל נטייה היא כאילו קיצוני, לא, זה לא, פה כאילו נשמע שזה ממש כאילו, זה עצם התורה, כאילו לימוד תורה, כאילו, זה לתוך הקצה ו... הרמב״ם כותב, ממש כמו המהר"ל בהקשר הזה, כן, השפה היא אחרת, אתה מוצא אחרת, אבל בעניין הזה עכשיו אותו דבר, הרמב״ם כותב שכוחות הגוף הם מחסום, מסך בפני השכל, הנפש, לקנות את הידיעות העליונות. זאת אומרת, אומר, מה זה אתגר תמידי? אומר, משה רבנו שהצליח להשתחרר לגמרי ממסכי הגוף, כן, לא אכל, לא שתה, פרש מן האישה וכו', רק הוא יכול היה להגיע להשגה אלוקית מלאה. מלא גם השגה בתורה, כן? אבל מי שלא, אז זה מה שהוא אומר, שכל הזמן יש רצו ושוב, ירידה ועלייה, לאט החרב המתהפכת בתחילת המורים, ראית פעם, כן, זאת אומרת, שדן נמצא כאן, כי למה? כי ההשגה שלנו היא כל הזמן כפופה לקשיים של הגוף, למסכים של הגוף וכו', ולכן היא השגה חלקית, היא השגה עם מסך, לכן היא גם נזקקת לדימויים, לכן היא לא תאורה, לכן תפיסת האלוקות שלנו היא רחוקה בגלל זה, אבל לו היינו מצליחים לעבור את זה, ומי שהצליח, מי שזכה, כן, משה רבנו, הוא דוגמת מי של הרמב"ם, אז הוא באמת נמצא במצב של השגה תאורה וגבוהה וגם כמעט מתמדת. יכול 40 יום להיות רק במצב של השגה. כי הוא לא תלוי בגוף, זה מה שהתורה רוצה לתאר, יש אפשרות כזאת. אז גם אם היא פעם אחת בהיסטוריה ואידיאלית וכולי, היא לפחות מורה את הדרך, כן, איך אנחנו צריכים להיות. מה שכתוב כאן זה מאוד קרוב למה שהרמב"ם אומר דווקא בהקשר הזה. המהר"ל מלמד אותנו מהם תנאי הנפש, העמדות הפנימיות שמאפשרות להיות במסע בכיוון הזה. כן, לשחרר אותנו מהאילוצים האלה, כן? וכמו שהוא מציג את זה, באמת השחרור הזה במובן מסוים, הוא הכרחי, כאילו האדם טבע, האדם החושני, האדם הרגשי, אם הוא בא עם כל הדבר הזה כאילו לתורה והוא לא משוחרר מזה, אז יכול להיות שהוא לא, הוא באמת לא צריך לתפוס את הדברים. כן, הוא יישאר כאילו בתוך הסגור, בתוך הבועה הסובייקטיבית שלו, הבועה הרגשית שלו, כן? כמו שהוא למעשה כאילו, אז זה יותר כמו, אם אין מה לתקן את הרגש באמת. כן. זה יחזור הרבה מהקדמות יותר כאילו, שהוא מדבר עדיין על, הוא מגנה את הפרישות שלנו, מסביר. לא, אבל הרמב״ם, אבל זה דבר אחר, הרמב״ם, השאלה, ישנה שאלה, נגיד שאלה שתיים, אחרי שאנחנו מסכימים על האופן שבו צריך לקנות את התורה, וכאן נדמה לי שהרמב״ם והמהר"ל ממש מסכימים, כאילו, אני לא חושב שיש ביניהם איזושהי מחלוקת. הרמב״ם גם מדבר באופן, תמיד הוא מדבר לא רק על התורה, אלא על השגות עליונות, השגת אלוקות, כן, וכו'. אבל המתח הוא אותו מתח, והבנה שהגוף וקניין הדעה שעובר דרך הגוף, חושים, רגשות וכו', הוא הפרעה. לקניין התאור, בזה אין הבדל בין הרמב"ם לבין המהר"ל דווקא. האם יש מחלוקת, אם יש מחלוקת, נראה תכף, נברר בתוך הדברים, אולי קשורה לארגון הפנימי של הנפש. הרמב"ם חושב שמבחינת מידות הנפש, דווקא דרך ממוצעת מציבה את הנפש במצב טוב, כאילו תגוב מצב טוב, שמשחרר את האדם, את האדם הגבוה, את הנפש מצבה הגבוה, מתלות בגוף, כן? ולא מצב קיצוני. מצב קיצוני הוא מערער את היציבות של הנפש. כאן יכול להיות שיש אולי מחלוקת, אבל אני לא בטוח. נראה תכף, כשהמהר"ל מדבר על האכזריות, הוא יכול צריך להבין מה הוא אומר, כאילו, מה בעצם התביעה שלו. כן. דמות הרמב"ם כותב נגד פרישות, זה לא יודע לגבי המורה, אבל דמות, הרמב"ם כותב תורה שלא נכון לעשות מה ש... עושים, לא זוכר את הצוח, אבל ממש את זה נגיד פרישות, זה אומר שצריך לאכול כמה ש... כן, אבל גם המהר"ל לא מדבר בעד פרישות, זה לא מסה בעד פרישות פה. מדבר על אכזריות. תנאי, אני אומר, זה תנאי נפש, צריך לדבר על המצבים, אבל זה לא הדרכה כללית, זה לא הדרכה כללית שאדם צריך להיות בפרישות, זה לא הדרכה של המהר"ל. אני חושב דווקא שעמדתה משותפת בהבנה שהגוף והמערכת הנפשית שמרכיבה אותו, הוא הפרעה לקליטה תאורה של התורה. בזה הם חושבים אותו דבר. יכול להיות שיש הבדלים מסוימים כאילו בהדרכות נפשיות שהם לא בטלים, יש להם משמעות, אבל גם המהר"ל לא בעד פרישות. זה לא הכיוון, כן. כן. בסדר, אבל אחרי המהר"ל מביא שלושה תנאים שבאים לפרישות. שבאים פרישות, המהר"ל מביא שלושה תנאים שבאים פרישות של כעורב.
שיתחזירו את הבנים שלהם. אכזריות, למה להביא כזה דבר אם אתה לא מאמין בזה? נסביר תכף. אני אסביר, כאילו מה... הקריאה שלה, קודם כל פרשנית, אני תמיד מגיע לזה, אבל פרשנית צריכים להבין אולי איזה מתק קצת, צריך ללמוד. הקריאה של המהר"ל תמיד קריאה היא דייט, כלומר הוא לא מבין שהאגדה היא הדרכה ספציפית איך צריך להתנהג, כשאדם צריך להיות אכזרי על בניו כעורב, כאילו זה לא קריאה נכונה של האגדה. האגדה מסמלת משהו. גם בזה הוא שותף לרמב״ם אגב. כן, שנייה, רק נסביר. הרמב״ם, מי שלא מכיר, הרמב״ם בהקדמה של פרק חלק, יש לו שם מסה הלך לקרוא אגדות. כן, ודבר חז"ל גם במדרשים וגם באגדות. לאט הרמב״ם לקרוא מדרשים כאלה ולהגיד שחז"ל התכוונו להגיד שאדם צריך להיות אכזר כעורב, זה טיפשות, זה שוטים קוראים ככה. יש שם ייצוג של משהו, של רעיון, צריך להבין מה הרעיון. בסדר, גם המהר"ל ככה תמיד קורה, זאת אומרת, תמיד יש כאן איזו אידאה מוסרית, אידאה חינוכית, שחז"ל רוצים להעביר דרך הסיפור, או דרך הדימוי של אכזריה בניו כעורב, וצריך להבין מה טיבה של האידאה הזאת, היא קשורה לאכזריה בניו כעורב, היא קשורה לעורב, אבל היא לא הדרכה ספציפית, זה מה שאדם צריך לעשות, כאילו ככה אדם צריך לחיות עם הילדים שלו, כן? זאת אומרת, זה בסדר? כן. שנייה, הרי לא כל הרגשות זה דבר רע ביחס לתורה, יש יחס אהבה, אבל התורה, יש יחס עבודת מצוות, יש יחס למשפחה, יש דברים שלא הנהנתיות של וואו נראה, אבל אני חושב אוכל של יוקרה או של סגנון, והכל פוגע בלימוד התורה, למה להגיד שצריכים לחוקק את הכל? אצל המהר"ל, גם כבר שהזכרתם את הרמב״ם, זה נכון גם אצל הרמב״ם ולא רק אצל שניהם, הרגשות יש להם מקום שני, לא ראשון. שני לא רק מבחינת העדיפות, אלא שהרגשות צריכות להיות תוצאה של הכרה שכלית טהורה. כבר לא הרגשות הראשוניים צריכים להפעיל אותנו כי הם מוטים, כי הם סובייקטיביים, כן, כי הם חסרים, אלא הרגשות צריכים להתפתח מתוך הכרה טהורה של המושגים. זאת אומרת, צריך לאהוב לא מהמקום הזה של הבטן, כאילו שמתפתח וכולי, אלא מתוך הכרה מהי אהבה, מהי טובעת. צריך לפחד או לירה, כן, מקום שצריך לירה, מתוך הכרה מהי רעה, כן? זאת אומרת, הרגשות הם מתווכים בין השכל, בין ההכרה, התאורה לבין המעשה. אבל הם צריכים להופיע במקום שני, אחרי שאדם מפתח את ההכרה התאורה ולא תופס את העולם דרך הרגש, כן, ומכיר את המושגים, את הערכים. האידאות, כפי שהם באמת, אז הרגשות באים, אז הם משרתים ומשמשים את הכרת תורה. אחרת הרגשות יכולים להיות, זאת אומרת, אתה יכול להיות לך רגש מאוד מאוד עוצמתי, כן? אדם יכול להיות ירא מהקדוש ברוך הוא, ממש כאילו מפחד, כאילו, זה, ומפחד לעבור על מצוותיו וכו' וכו'. אבל אין לו הכרת תורה מזה הקדוש ברוך הוא. נגיד, הוא מדמיין את הקדוש ברוך הוא כמו איזה שליט עריץ, כן? שרוצה שיתנו לו כל הזמן כבוד, כן? וכו', ואז הוא אומר, לא רוצה את זה, לא תעבור לי וכו'. ואז הוא ירא ממנו, מפחד שהוא ירביץ לו כל הזמן וכו'. אז יכול להיות שבפועל הוא ממש כאילו לא עובר שום עבירה ומקיים את כל המצוות וכו'. אבל אלוקים שלו כזה קטן, והדתיות שלו כזו קטנה. כן, אז למרות שהרגש מאוד מאוד חזק. נכון? זאת אומרת, אז לכן הרגש חזק לבד הוא לא עדות, כן? או יכול להיות אדם שממש מרגיש קרבת אלוקים עצומה. יש הרבה אנשים כאלה מסביב, כן? ואולי פה, אני יותר, עכשיו אני לא רוצה לגנות את זה, אבל להסביר את החיסרון שבזה, בסדר? לא אומר זה גנאי, אבל שמרגיש קרבת אלוקים עצומה ותלות בהשם, וכל דבר הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, וכו', ויש לו ממש רגש כאילו של קרבת אלוקים עצומה. אבל התפיסה שלו, כאילו, בקשר בינו לבין אלוקים, הוא שהוא כמו איזה תינוק קטן, והקדוש ברוך הוא צריך לדאוג לו כמו איזה אמא רחמנייה, ולספק לו את כל צרכיו וכו'. והתלות היא תלות אינפנטילית במונחים פסיכולוגיים, כמו של תינוק שצריך את הקדוש ברוך הוא לכל דבר. ושוב, יש לו רגשות מאוד מאוד חזקים של הכרת הטוב כלפי השם, ואהבת השם, והתקרבות אליו, והוא מתפעל הרבה יותר טוב ממך וממני, ממך אולי לא, ממני. כן, כאילו זה נראה, כי הוא צועק לשם, כמו תינוק שצועק, אם תני לי אוכל, או בוכה מאלה אם תני לי אוכל, אבל היחסים הם אינפנטיליים, הם בוסריים, כי אין לו הכרה. לא הכרה מה זה אלוקים, מה זה אהבת אלוקים, מה זה אדם, כן? אז לכן, עכשיו זה מהותי למה שהמהר"ל אומר, לכן הרגשות לא יכולים להיות מה שמוביל אותנו בהכרת התורה ובהכרת זה, הרגשות צריכים לשמש אותנו, לשרת אותנו, אחרי שיש לנו הכרה נכונה,
כן? של התורה, של אלוקים, של המושגים, של הערכים וכולי, בסדר? ואז הרגשות מקשרים אותנו למציאות. אדם שחי בלי רגש, אז, כן, אז החיים שלו חסרים, כן, הם חסרים עומק, וגם חסרה לו מוטיבציה, וכן, גם חסרה, זה ברור שלרגש יש תפקיד חשוב, אבל תפקיד מאוחר, הרגש צריך להיות מופעל, לא מפעיל. כן? בסדר, זה... זה לימוד תורה, הכרה, כן, ידיעה נכונה של ערכים מוסריים ורגשות שמשרתים. ככה מהר"ל חושב, ככה רמב"ם חושב, ככה תניא חושב, זה, יש הרבה, כן, רבים. ככה רב קוק חושב, בסדר. אל תדע, עכשיו אנחנו לומדים משהו. לא, אני חושב ש... אני חושב שניכנס, כאילו, שנבין את הדבר עד הסוף. אנחנו לומדים עכשיו משהו. בואו לא נעשה כזה, לא נעשה שוק, כאילו, נעשה, כן, נהיה בדבר עד הסוף. כן, רוצה מי שרוצה לשאול, נתקדם, ידידיה, כן. יגל, תן לנו קצת אוויר ככה, זה, מי זה ילך. רגע, גם החלון סגור, אז אפשר, או זה או זה. צריך זה, כן. טוב, עכשיו יש לי נגיד 70 פסקאות אחרות ברב. כן, אבל זו פסקה שלי. בסדר, אז זה, לא, אני, זה מה שאמרתי אמרתי לאלרואי, שזה, כן, שזה, יש, אני לא אומר שאין עוד מה ללמוד, אבל אני רוצה עכשיו להיות, כאילו, להיות בתוך זה. גם דברי הרב, אין, בשום אופן, אין להבין אותם, שהאדם כפי שהוא, כאילו, בצורתו הגולמית, הוא ברור שזה לא מה שהרב מתכוון. המבנה של הרב הוא מורכב יותר. אבל גם אצל הרב יש, אבל אני אומר, כאילו, אני צריך ללמוד כאילו שיטה בתוכה. של הרב מורכב יותר, אבל זה חייב לעבור דרך המסננת השכלית. כן, שני המאורות הגדולים, אתה מכיר את הפסקה, שני המאורות הגדולים? בסוף חלק א' של אורות הקודש, רגש ושכל. פעם היה, הירח זה למשל הרגש, לפי הקבלה, לפי הסוד, והשמש היא משל החמה, היא משל השכל, ככה אומר. בהתחלה הם היו שקולים. אז אמר, הקדוש ברוך הוא ללבנה, מעטי את עצמך. זה מה, פה מעטי את עצמך. מעטי את עצמך זה מי שולט במי. מי ראשון, מי שני. בסדר, זה עניין מעטי את עצמך. שלבנה היא רק מקבלת את האור שלה מהשמש. היא חשובה, אבל היא מקבלת את האור שלה מהשמש. ואנחנו עכשיו בתוך השיטה הזאת. דברי הרב זה מורכב יותר. תראה, תעיין בפסקה הזאת, תראה שגם שם יש לו עוד סיבוב, כאילו אחרי זה. אבל אנחנו עכשיו בתוך התורה של לבנה של מעטי את עצמך. בסדר? אני, זה שאני, אני באמת חושב שלא משנה, כאילו, זה, לא, אני רוצה ל, ברור שצריך ל, כאילו, לאורך הימים והשנים, זה טוב, כאילו, להכיר שיטות שונות, אבל יש בשיטה הזאת בכל מקרה כוח של אמת, כאילו, שצריך להכיר אותו ושאפשר לעבוד איתו ולגדול איתו ולצמוח ממנו, גם אם אפשר אחר כך להוסיף לו תוספות או לתקן את התיקונים, או, אם אפשר, כאילו, זה לא, זה, לכן, לא שאני מסתיר איזה משהו שבלעדיו, כאילו, תחיו בשקר חס וחלילה, כן. לא, בסדר? אני חושב את זה, בואו נלמד את זה. טוב, מתקדמים? טוב, אז בואו נראה מהם תנאי הנפש להשגת התורה במובן זה שמאפשרים לאדם להכיר את התורה, את הידיעות האלוקיות, את המהות של הדברים כפי שהם. אז דבר ראשון, ענווה. כן, מה שהוא כותב, תחילת פרק ב', כן, דברי תורה נשאו למים, מתקיימים מי שדעתו שפלה וכולי. למה ענווה? כי האגו מבליט את האני. לפני שהוא מבליט את האני, הוא מבליט את האופן שבו האדם ניגש למציאות. הוא שם את האדם במרכז. כן, ענווה, אין פירושו של דבר, אני טיפש. כן, זה טעות נכון, נפוצה, אני מקווה שאתם יודעים אותה, נכון? יש אדם בענווה אומר, אני טיפש, אני לא יודע כלום. ענווה היא ביטול המרכזיות של עצמי. אני לא במרכז, לא אני ולא התפיסות שלי. כן? עכשיו, יש לה השלכות בתחומים חברתיים, בתחומי המוסר וכו'. אומר המהר"ל, יש לה השלכות גם בתורת ההכרה, גם ביכולת לדעת, גם ביכולת לקבל תורה, גם ביכולת לקבל אמת. בית הלל, לפי אחד ההסברים בגמרא בעירובין, י"ג, פוסקים הלכה כמותם ולא כבית שמיים, מפני שהענבים היו. נכון?
למה זה יתרון, יש פרס על הענווה שפוסקים הלכה כמותך? לא, כי הענווה מקרבת לאמת. למה הענווה מקרבת לאמת? כי אתה לא עסוק בדעתך, בצדק שלך, בתמונת העולם שלך, בתפיסה שלך וכו'. אתה יודע שאפשר להסתכל על הדברים אחרת. אתה מסוגל לצאת מעצמך. נכון? הבעל הגאווה הוא לא יכול לצאת מעצמו, כן? העולם כאילו מסתובב סביבו, גם במובן של ערכים, של מוסר, וגם במובן של ידיעה, כן? נקודת המבט שלי קובעת. בעל הנבא יכול לצאת מנקודת המבט שלו, הוא לא צריך שזה יתאים לעמדה הקודמת שלו או לרגש שלו וכו' וכו'. הוא מסוגל לצאת אל הדבר, כן? להיות, בוא נגיד שבוויכוח בין שני אנשים, האפשרות של אדם להגיע לאמת, זה פשוט, טוב, אני חושב ככה, אתה חושב ככה, עכשיו אני יוצא אליך, זאת ענווה, אני רוצה להבין אותך. מה זה משנה מה אני חושב, או לא חשוב כרגע מה אני חושב. אני מסוגל לבטל את דעתי, בפני שהיו שונים דבריהם ודברי בית שמאי, ממשיכה שם הגמרא ואומרת, שזה ביטוי של הענווה, בסדר, זה מה שאנחנו חושבים, מה בית שמאי חושבים? למה בית שמאי חושבים את מה שהם חושבים? כן, עכשיו זאת ענווה, אובן העמוק של המילה ענווה, זה לא שאין לי חשיבות וכו', אלא ש... אני לא המרכז, וגם השקפת העולם שלי לא המרכז. ולא התפיסות שלי עם המרכז, ולא הרגשות שלי עם המרכז. ולכן בעל הנבא יכול לקנות תורה. מי שדעתו שפלה, כלומר שהוא לא מחזיק מדעת עצמו מעצמו, באמת יכול להגיע לאמת של הדברים. ומי שכאילו מרוכז כאילו בתוך האמת שלו, בתוך העמדה שלו, בתוך נקודת המבט שלו, הוא תקוע. עכשיו, לכן הנבא זה תנאי מאוד מאוד משמעותי לקניין תורה ולקניין האמת בכלל. כן, מאוד מאוד משמעותי. נחדד את זה. ענווה היא לא ויתור מכל וכל על עמדה ביקורתית. זאת אומרת, אני לא שואל שאלות. אתה יכול לשאול שאלות. אבל השאלות נשאלות מתוך ענווה. כלומר, לא מתוך זה שאין טוב. אם אני לא רואה את זה, סימן שזה לא נכון. סימן שאתה לא צודק. סימן שהמאמר הזה הוא לא מקובל וכו' וכו'. אלא מתוך רצון לברר את האמת. לברר מה יש שם, כן? מה קורה שם בפנים, מה המושג הזה, מה העמדה הזאת, מה טיבה, מה היא אומרת, כן? מה היא מביאה לעולם, כן? מה האמת שנמצאת בתוכה. זה עניינה של הנבל. לכן דעתו שפלה, מי שמבטל את עצמו, כן? כן? זה דבר מאוד משמעותי. עכשיו, המהר"ל מוסיף עוד דבר, אני רוצה לדייק בו. הוא אומר, הנבל היא פשיטות. הנבל היא פשיטות, משהו יש במונח הזה גם בהרבה מקומות. הנבל היא פשיטות, וגם התורה היא... פשיטות, לשונו. אין מחשיב עצמו לדבר, זהו עצם הענווה. מי שמחשיב את עצמו לדבר, אין זה מידת הפשיטות. לפיכך, התורה היא שכל פשוט, היא יכולה לעמוד רק כמי שמחשיב את עצמו לדבר. מה פירושו של דבר? מה הכוונה? בעל גאווה הוא... איך אנחנו אומרים, הוא מחזיק מעצמו. כן? להחזיק מעצמך, תנסו להבין מה שאני אומר עכשיו. אם לא מסביר טוב, אז תבקשו ממני עוד פעם. כשאתה מחזיק מעצמך, אתה לא פשוט. כי אתה מחזיק מעצמך, נכון? שזה עצמך, שאתה דואג לו, שהוא... את האגו, זה כאילו להתרחק מהזה, להגיד אני, כן? ואז יש הסיפור של החיים שלי, הרצונות שלי, התפיסות שלי וכו', צריך לשמור עליהם, צריך להגן עליהם, כן? ראיתם, אולי יש לכם חברים כאלה, אולי אתם בעצמכם, אולי ראיתם פעם איזה אנשים כאלה שבכלל לא חושבים על שאלה מה קורה לי שם בפנים ואיפה אני, מה אני תופס, וזה בכלל לא, כאילו בכלל לא הסיפור. אלא, מה זה? שנייה, אני באמצע, אני בתוכו, לפני החזרה, כן? עכשיו, אני עושה כאילו לעזור לבנה, זה אדם שהוא בכלל לא שואל את עצמו, כאילו, יש לי תפקיד, אין לי תפקיד, מסתכלים עליי, לא מסתכלים עליי, הוא פשוט עושה, הוא פשוט נותן, הוא פשוט פועל, כן? פשוט קיים בתוך המצב, בכלל לא, השאלה הזאת בכלל לא נשאלת, כאילו, מה, הוא עשה, אני עשיתי, אני עשיתי פעם הקודמת, הוא קיבל, לא קיבל, בכלל לא חלק מהסיפור. ענווה, שפלות, כלומר, יכול להיות כאילו לחיות את החיים, בלי לשאול את השאלה איפה אתה נמצא בזה, כאילו, כן? מה אתה מקבל מזה וכו'. היא פשיטות, במובן הכי ראשוני של הוויה פשוטה, הוויה שהיא פשוט נעה, פועלת, עושה בתוך המציאות, בלי שהיא מסתכלת על זה מבחוץ. כן? יש בגאווה איזו יציאה החוצה, כאילו, מעצמי, ושואל, רגע, מה אני מקבל מזה? מה המעמד שלי? זה, למה זה מגיע לי, כן, וכן הלאה וכן הלאה, כן, כל סט השאלות האלה, זה מספיק חשוב בשבילי, זה ראוי למעמדי, כן, זה הגון לפי מה שעשיתי קודם וכו' וכו', כן, זה ה... ובעל הנבא השבות, הוא לא שואל את השאלות האלה בכלל.
הוא פשוט נמצא בתוך הדבר, הוא עושה אותו כי הוא עושה אותו. יכול להיות שהוא חש באופן אינסטינקטיבי או ראשוני, זה לא מתאים, אז הוא לא יעשה, אבל לא כי זה לא ראוי, או לא כי זה לא מתאים למה, אלא פשוט כי זה לא, בסדר? יכול להיות, כן? זה אפשרי. לכן הענווה היא פשיטות. עכשיו, המהר"ל אומר, גם התורה היא פשיטות. מה זאת אומרת? במובן זה שהתורה היא אמת פשוטה, ראשונית. היא לא אמת מתוסבכת, היא הדבר עצמו. כמו שאדם יכול לפגוש דבר עצמו, התורה היא הדבר עצמו, היא משהו באמת. היא לא איזו הרכבה מסובכת, כאילו פילוסופית של כך וכו'. אתה יכול כאילו להגיע לדבר, כשאתה פוגש את הדבר, אז הוא פשוט הוא. אפשר להגיד שתורה זה הענווה? אני לא יודע מה אתה אומר, אני יכול להגיד, תסביר לי מה אתה אומר. מה זה? לא, כי הענווה היא מידה. הענווה היא מידה, צריך להבין, כאילו זה שתי שפות אחרות. פשיטות היא תכונה של דברים. הענווה היא מידה של האדם. לא נכון לייחס לתורה מידה. תורה היא לא אדם. כן? זה לא, אי אפשר להגיד, לכן אני לא חושב שהמשפט הזה משפט נכון. כן? לכן המהר"ל מקשר את מידת הענווה, שהיא מידה אנושית. עמדתו שפלה, הוא לא מרוכז בעצמו, כן? הוא יכול לצאת מעצמו בשביל הדברים, הוא לא חושב שהדברים בשבילו. כן? זה ענווה, בסדר? והתורה היא, התורה היא אמת, התורה היא קניין אלוקי. גם מידת הענווה של האדם וגם התורה משותפים בפשיטות, בתכונת הפשיטות, בתואר הפשיטות. בסדר? כפי שתיארתי. פשיטות זה כאילו הזהות בין הדבר לבין עצמו, שהוא לא, הוא לא יוצא מעצמו, הוא לא מורכב, כאילו הוא לא, כן, זה יכול להיות גם אמת פשוטה, יכול להיות גם הוויה אנושית פשוטה, ראשונית, כאילו זהה לעצמה, לא מתוסבכת, לא מסתכלת על עצמה, לא בוחנת את מעמדה, לא שואלת למה, כן, וזה, אלא, כן, זה, ושזה דבר שהוא אופייני לבעל ענווה. אתם יודעים, יש סיפור יפה על רב זושה, סליחה על כל השואלים, תנו לי למלא את זה, כן, יש סיפור יפה של רב זושה, שהוא מספר על איזה יהודי אחד ש... השיר שהיה באיזה עיירה, הוא ניגש לרב של העיר ואמר, אתה יכול לחתן אותי? אז הרב שאל אותו, מי יש שם? מי יקרא את הכתובה? מי זה? מי יהיו המברכים בשבע ברכות? איפה אני בדיוק אעמוד? השיר אמר, תשמע, יש שם עוד כמה רבנים, אני צריך לכבד אותם, אני לא רוצה כל אחד, תראה, טוב. אחר כך הוא עבר בין בתים, נכנס לבית של רב זושה, כן, רב זושה מפורסם, כן, אחיו של רבי אלימלך, כן? רב זושה מהניפולי. ואמר לו, תבוא לחתונה? אז רב זושה אמר לו, בטח שאני אבוא לחתונה, אני כל כך שמח שאתה מתחתן. טוב, עבר זמן, הגיע החופה, ורב זושה מגיע ראשון, כי הוא הזמין אותו, והרב מתעכב, לא מגיע. הוא, כן, ואז רואה האבא של החתן, שהרב לא מגיע, אומר לרב זושה, נו, טוב, תערוך אתה את החופה. אז הוא שעורך את החופה, מנגן ניגונים, שער שמח, מברך את הזה וכו' וכו'. והרב עוד לא מגיע. בסוף ככה נגמר השבע ברכות, נגמר הכל, פתאום רואים את הרב מתקרב, אומר, הנה הגעתי, אני עזר, החופה כבר נערכה. הוא לא יודע את נפשו מרוב צער, הרב, והוא ניגש לאבא שלך, מי ערך את החופה? אמר לו, זושה. כן, הוא לא היה רב, אנחנו קוראים לו לשם כבוד, אבל הוא לא היה רב. כן, הוא היה סתם זושה בניו, רב זושה, כן, הוא לא היה לו שום תפקיד רבני, לא היה אדמור ולא רב, כן, אתם יודעים, כן, רבי אלימלך היה אדמור גדול, היה רב גדול, אבל זושה היה סתם זושה, כן, לא היה שום דבר. אז אומר לו, זה זושה ערך את ה... אז אומר לו, מי הוא, מה, אני הרב של העיר? אז הוא אומר, לא יודע, תיגש לדבר איתו, אז ניגש לרב זושה, אומר לו, מי אתה? אומר לו, אני זושה, מה פתאום אתה עורך את החופה? אז הוא אומר, נגיד לך, אומר, כשאתה... בא אבא של החתן אליך ואומר לך, אתה אורך, אז התחלת לחשוב, רגע, האם זה יהיה מספיק מכובד? מי האנשים מסביבי? האם יהיה ברור לכולם שאני באמת הכי חשוב שם? כן, אולי אחרי שהוא הלך, המשכת לחשוב על זה, כן, איך אני ארגן את זה, שזה, שיצא לי כבוד מפה, מתגעו שם וכו'. בסוף, הגעת אחרי החופה, אמר, אני רק שמעתי שהוא מזמין אותי, כל כך שמחתי, רצתי, כן, היה לי כל כך טוב, אז הוא ראה שאני כל כך שמח, החופה שלו, לכן הקדוש ברוך הוא נתן לי. כן, זה ה... לא זוכר אם סיפרתי עד הסוף מדויק, אבל זה עיקר תמצית הסיפור. באופן כללי, אם אתם כאילו רוצים ככה דוגמה לאדם כאילו בעל ענווה, כאילו בסיפורת החסידית זה רב זושה, כן, זה הנקודה הזאת. עכשיו, למה זה פשיטות? כי פשיטות זה שאתה, הדבר קורה,
ואתה בתוכו, אתה עושה מה שאתה יכול בתוכו, אתה שמח בו, אתה נותן לו, כן וכולי, אתה לא מסתכל עליו מבחוץ, רגע, זה רווח יוצא לי מזה, האם זה ראוי, האם זה מתאים לה, אתה פשוט עושה אותו. כן, זה העניין, זה פשיטות, כן, זה המקום של פשיטות. ופשיטות גם יכולה לקרב את האדם לתורה, לא מסתכל על התורה מבחוץ, להיפגש איתה. בעל ענווה יכול להיפגש בפשטות עם אנשים, יכול להיפגש גם בפשטות עם התורה. הוא יכול להיות חכם גדול, אבל החוכמה שלו היא לא חוכמה מתוסבכת. לא מסתכל על זה מבחוץ, כאילו, כן? הוא פוגש את זה. כשאתה מסוגל להסתכל על הדבר באופן ראשוני, כאילו, ישיר, בהיר, בלתי אמצעי, כן, לא, וכולי, אז לפעמים יכול לראות מה יש שם. באמת להרגיש מה יש שם. כשאתה מסוגל לפגוש אדם באופן בלתי אמצעי, ישיר, פשוט להיות איתו, אתה פתאום רואה אותו. כן, זה העניין הפשיטות, זה ענווה. מי רוצה, כן. משמע זה כאילו, גם או אחרי או לפני. כן, זה או אחרי או לפני. אבל אני חושב שזה, אל תתבצר, כאילו, אני אומרת, כאילו, נראה לי שאתה לא מתבצר. אל תתבצר. כי אני חושב שזאת הצעה מאוד משמעותית. שגם אם אני או אתה לא יכולים תמיד לענות לה, אבל לפעמים, כן, אם יש יכול להיות בנפש, פשוט כאילו לענות לאדם, לענות לדבר, לענות להבנה, לענות ל... כן, בלי ל... כאילו פשוט להקשיב אותה, להיות אותה, לפתוח את העיניים, לפרוס את הלב. אני רוצה פשוט להיכנס לזה, בלי... לא מבחוץ, כן? לפגוש זה, לדעת מה זה, כן? לדעת את זה מבפנים. הרבה פעמים זה מאפשר לאדם את התנועות נפש הכי עמוקות וגם את ההשגות הכי עמוקות. כן, שאדם יכול, אם אתה נכנס תוך איזו הרצאה של מישהו, שיעור של מישהו וכולי, עם עמדה הביקורת הזו, בוא נראה אם זה מתחבר עם מה שאני יודע, בוא נראה אם זה נכון. אם אתה מסוגל כאילו להתבטא לזה, יאללה, אני הולך עם זה. נותן לראות מה זה עושה לי, מה זה קורה, איך זה משכן, איך זה פועל. אני אנסה להבין, עכשיו הדבר היחיד שאני מנסה לעשות, זה לראות את זה בעיני השכל, כאילו להבין את זה. כן? לפעמים זה הדרך של האדם לעבור ממקום למקום. עכשיו יש לך הרבה שאלות על מה שאני אומר עכשיו. אבל אולי זה לא נכון, אולי זה לא זה. נכון, הכל נכון. כן, אני לא אומר ש... ואף על פי כן, כן, אף על פי כן יש לה... לאיכות הזאת של וגם הנפשית, כאילו, של ענווה, של פשיטות, וגם ההכרתית, יש לה יכולת לפעמים להביא אותנו לידי השגה והכרה, שההכרה היהירה או הגאה, כן, בעצמה, או שהמרוכזת בעצמה וכולי בולמת אותנו. בוא נראה, בוא נראה. כן, כן, מסתכל רגע, זה מתאים, זה לא מתאים. מה שחשבתי עד עכשיו, עכשיו זה מתאים לידיעות האחרות שלי, לידיעות האחרות שלי. ואפילו לפעמים לא באופן הזה, אלא רק בעצם זה ש, כמו שאמרתי, מה שאני יודע, מה שאני מרגיש, חוסם אותי. אני לא יכול להיכנס לזה. עכשיו, אני לא עושה דבר פשוט. אני באופן אישי יכול להגיד, זה עבודה קשה מאוד אפילו לפעמים. כן, לפעמים נכשלים בזה, זה לא, זה, אבל זה שיש לאדם את הכוח הזה, שהוא מסוגל כאילו לסגל את זה לעצמו, לפחות לפרקים, כן, וכולי, זה באמת יכול לקשר אותו גם לתורה וגם כאילו להרבה הכרות חדשות וכולי, גם בתחומים רחבים של הדברים, שהם לא רק זה, לפעמים אתה להיפתח לשיטה רוחנית, כן, אפילו ידיעה מוסרית, כאילו וכולי, אם אתה מסוגל לבוא בפשיטות, בענווה, מתנה גדולה, כן, בבקשה. אז האדם הענב הוא מחובר יותר בעצם לעצמו מהאדם שהוא לא? אני אפילו חושב שהמילה, כאילו המילים מחובר לעצמו הן כבר מורכבות קצת. כן, כאילו אתה אומר, אני כאן והדברים הם שם ואני רוצה איכשהו להתחבר אליהם ואני צריך איזה גשר, אני צריך להרגיש את זה, אני צריך זה. יש משהו, כן, יש משהו בפשיטות, כאילו בענווה, שאומר, אני נענה. אני מזמין את עצמי כאילו לתוך הדברים, אני מקשיב, אני נמצא שם, כאילו שלא, אני לא, כאילו הדרישה להתחבר היא דרישה שיש בה אגו, כן, תבין, כאילו... שזה צריך כאילו לפגוש אותי באיזה מקום, כאילו צריך להתאים
לחיך שלי, כן, לעדינות הטעם שלי, הרגש, כאילו זה וכו'. ואדם בא לנו ואומר, לא, אני לא, אני לא, בוא נהיה. עכשיו, אני לא אומר שזה תמיד מצליח, אבל זה מאפשר לזה להצליח. לא, זה לא, זה לא שבעל ענווה תמיד, כאילו, זה לא, כן? זה לא איזה קסם כזה, טריק שזה עובר, אבל זה מאפשר לאדם לצאת מעצמו. כן, זה מאפשר לו להיפגע, אפשר לו לדעת, כן, זה מאפשר לו. ואם אתה לא שם, כן, כאילו, התחבר לעצמי, זה, יש בזה משהו מן החיצוני. לפעמים הכרחי, אבל החיצוני. בבת של אדם, לא, בלי ענווה, אדם של ענווה הוא יותר מחובר לעצמו בעצם. רק אני מוכן לחזור בלופ על מה שאמרתי. אני לא, המחובר, תבין, הכילו המחובר לעצמו הוא כבר, זה כבר איזה פלונטר, כן. יש עצמי, יש זה, בוא נראה אם זה, כן? אפשר לבנות גשר, כן? זה, הענווה מציעה משהו אחר. פשיטות מציעה משהו אחר. תבין, אני רוצה להתעקש על ה... טוב? בסדר, זה... כן, לבוא. בבקשה. התמונה שהיא אולי הכי מוגדת את המקום שבו אנחנו נמצאים היום בתקופה הזאת, כאילו, אותי זה מרגיש כל קשר, כאילו, נחבה. השאלה אם יש פה בהמשך או בהמשך הספר איזשהו הדרך, איך עושים את זה, איך מגיעים למקום הזה, גם כדי להתחבר ללימוד תורה במקום יותר גבוה וגם שלעצמו, כאילו. כן, בוא נראה, שאם יש הדרכה, המהר"ל הוא לא ספר הדרכות, כאילו, זה לא, זה לא, כן. אוקיי, בסדר, מה לך? אני חושב, תדע מה אתה יכול לקבל מהמהר"ל, ומה אנחנו יכולים ביחד, כאילו, לבנות, כאילו, בעצות. מהמהר"ל אפשר לקבל הכוונות, כאילו, הדרכות כלליות, כאילו, כן, אפשר לקבל. עצות, כאילו, במובן של דרכי עבודה, זה לא תיבה כתיבה שלו, זה לא בספר הזה, כאילו, זה לא, כן? כתוך כאלה דיבור, אני מעצמי מנסה ניסיון החיים, כאילו מתבוננות בהם וכו', כאילו להוסיף, אבל הרבה מן הדברים זה דברים שאדם צריך, אם אתה מבין כאילו את הכיוון, אם אתה מבין מה נאמר כאן ואם זה, אז אדם צריך לתת עצות לעצמו, או לגייס עצות מהסביבה איך לעשות את זה. החלק הראשון של השאלה, כן, שבו אתה אומר זה נוגד, נכון, דיברת, בוודאי אני מודע לזה שזה נוגד הרבה ממה שאנחנו חושבים, בגלל זה זה חשוב. זאת אומרת, אני אומר, תדעו תמיד כאילו שהרי אנחנו לא לומדים תורה ולא עוסקים ברוח רק בשביל לאשר את מה שיש לנו כבר, כאילו להגיד, או יופי, בסדר, אלא בשביל שיפתחו בפנינו ערוצים חדשים של מידות, של חיים, של הכרת אלוקים, של תורה, שכאילו שכולי, שזה, יש בזה הזדמנות, אני לא חושב שהם, שאני יכול כל דבר לקבל כפי שהוא באופן אוטומטי, כאילו אני לא, זה לא, זה בוודאי בלתי אפשרי, אבל אני חושב שפתיחה של ערוצים כאלה משמעותיים, אדרבה יכולה לתקן את העולם שלנו, יכולה להשאיר אותו, יכולה להסיר כמה מהקלקולים שלו גם לפעמים, ויש בו קלקולים ברוך השם, כאילו לא, אי אפשר להגיד זה. עכשיו, אם זה קשה, ההמשך עוד יותר קשה, כאילו אני אומר אפילו, כאילו קשה עוד יותר. מה שארת נראה עם הזמן נתמודד? כמה? שמונה דקות. בהמשך כבר זה עלה, בהמשך המהר"ל מביא מדרשי חז"ל, תנאים וכולי, שנהגו ב... או אמוראים, כן? שנהגו באופן שיכול להיראות אכזרי, אפילו המילה אכזרי היא מילה במקור, כן? לא שיפוט שלנו, כלפי משפחתם, בניהם וכולי. כשבאו ללמוד תורה, אדם צריך להיות אכזרי על בניו כעורב, משחיר פניו כעורב, כן? הביטויים האלה, כלומר, שכדי שאדם יקנה תורה וכולי, לפעמים הוא צריך ממש לכווץ את ליבו וזה כלפי אפילו אנשים שהוא אוהב ביותר, כלפי משפחתו, כדי שהוא יוכל להגיע להישג כזה. עכשיו תראו, זה לא רק דברים תיאורטיים במשך הדורות, זה דברים שבהרבה מקרים או בתנועות שונות, בהקשרים שונים, היו בסיס להנהגות מסוימות ולתנועות של חיים. ותלמידי חכמים כשהם הלכו בדרך, זה גם היה, בחלקים של החברה היהודית זה היה עכשיו גם כאידיאל, כאילו שלתת לנער, לבחור, התלמיד חכם, להתפתח לתורה בלי שהוא יצטרך לחשוב על הילדים וכולי. ואם המשפטים האלה בתקופות שונות עזבו בחורים את בתיהם, או בעלי בתים צעירים את נשותיהם, והלכו לשנים ארוכות של לימוד תורה
ושנים ארוכות של תנועות, נגיד בחסידות, זה היה נפוץ בתקופות מסוימות, כך שזה לא רק תיאוריה, לא רק משל. אבל, עכשיו אני, או בלי אבל, אני רוצה כאילו להבין כאילו מה כתוב כאן. המהר"ל אומר, הוא לא רוצה להגיד, אני חושב שזה צריך להבין, הוא לא רוצה להגיד שאדם צריך להיות פרוש כדי ללמוד תורה, תורתו היא לא תורה של פרישות, והוא גם לא רוצה להגיד שאדם צריך להיות ההפך מאיש משפחה או מאיש אוהב, ורק כך יכול לקנות תורה. מה הוא כן רוצה להגיד? מה מדרשי חז"ל האלה רוצים להגיד? שאם אנחנו לגמרי נועצים את ציפורנינו, את ידינו, את רגלינו, בתוך העולם הזה, צרכיו, רגשותיו, החיים הטבעיים וכו', ואנחנו לא מוכנים ללכת מעבר, אם אין לנו הכוח ללכת מעבר, אז אנחנו נשאר בתוך העולם. אדם צריך לדעת באיזה זירה הוא פועל. התורה היא קריאה לצאת מהמצב של האדם טבע, אדם משפחה, אדם רגש, כאילו אדם כאילו כפי שהוא מונח בתוך העולם ממילא, אל הרוח, אל האידיאלי, אל הסדר האמיתי של העולם, כדי לחזור אל העולם ולפעול בו ולתקן אותו מתוך המקום הזה. כמו שדיברנו גם קודם, אם אתה לא מסוגל לעזוב, אם ציפורניך כל הזמן נעוצות באדמה ובחומר, ואם רגשותיך כל הזמן כאילו קולעים אותך וקובלים אותך אל תוך הקיים, אל תוך מה שיש, ואם אתה לא מסוגל להביא את הנפש מעבר לזה, מתוך הכרה שהתכלית בסוף היא לתקן עולם, היא לחזור לתוך העולם, אבל שכדי להגיע למקום שבו תוכל לצאת, אתה צריך לצאת, תישאר שם, אתה לא תוכל להגיע לתורה, לא תוכל להגיע לאמת, לא תוכל להגיע לסדר האמיתי של הדברים. כן, אתה תישאר שם, אתה צריך לדעת את זה. גם במובן הפרקטי, כלומר של לא יהיה לך זמן, לא יהיה לך כוח, לא יהיה לך וכו', אבל יותר מזה במובן הנפשי הכרתי. אם אתה תישאר עם המושגים של העולם, עם הרגשות, עם הצרכים, עם ההכרח, עם ההרגל של העולם, עם הדפוס, אם אתה תהיה בתוך הזירה הזאת, אם שם אתה נמצא, אז זה מה שיהיה לך בחיים. כן, זה מה שתקבל. יכול להיות שזה יהיה נעים, יכול להיות שזה לא נעים, יכול להיות שזה תהיה מאושר, יכול להיות שזה לא מאושר, אני לא מדבר במישור הזה. אבל לא תוכל להנהיג את העולם מתוך רום האידיאל המוסרי, הרוחני, התורני שלו, לא תוכל. וכדי להגיע לשם אתה צריך לצאת. אתה צריך את החירות להשתחרר, כן? והחירות הזאת דורשת לפעמים צמצום. כמו שהיא דורשת קיבוץ עצמי, צמצום עצמי, צמצום של האגו, צמצום של החיים החומריים שלנו וכו'. היא דורשת גם צמצום של הממדים הקרובים לחיים של האדם. זאת אומרת, להגיד שאדם צריך להיות אכזרי על בניו כעורב, זה לא שהוא צריך לא לאהוב אותם. כן, אם הוא לא אוהב אותם, אז זה לא קשה, אז הכל פשוט, כן? התנועה כאן היא תנועה של התגברות, היא תנועה של צמצום. זאת אומרת שלפעמים האדם בשביל התורה, כלומר בשביל עצמו בסופו של דבר, או בשביל ילדים שלו בסופו של דבר, צריך להיות אכזרי. עכשיו אני אגיד לכם משהו, יש באופן כללי, המילה אכזריות היא מילה עם צליל קשה, כאילו, כן, צליל, אין, זה לא, כן, האכזריות היא לא סדיזם. היא לא לעשות רע בשביל רע, כן? יש לי תענוג מזה שאני נהנה מהרע או משהו כזה. האכזריות כאן היא האיפוק של ביטוי האהבה או של ביטוי הדאגה לשעה, כן? שהוא נחווה כאילו בצד השני, כאילו, למה אתה לא נותן לי? למה אתה לא דואג לי? למה אתה לא מספק לי וכולי? כי אני מבין שכדי להגיע לתורה, כלומר, כדי להגיע לתיקון עולם בסדר נכון, כלומר, כדי שהמשפחה שלי תתנהג נכון, שלדים שלי יחיו בסדר נכון בתוך עולם, כדי שאני יחיו בסדר נכון בתוך עולם וכו' וכו', צריך איזה צמצום ואיפוק והתגברות עצמית, שהיא גם התגברות על עצמי וגם התגברות על הטבע של הקיום ושל הרגש. וצריך לומר שהרבה פעמים, כדי שהדבר הזה יקבל קצת טעם, שלא ייראה לכם יותר מדי זר, כן? שנבין את זה מתוך העולם. אותה תכונה של אכזריות שחזם מדברים עליה כאן, שאמרה מדבר עליה כאן, היא א' ב' של חינוך. אם אין לאבא או לאמא יכולת להתאכזר על הילדים, במובן שהם תופסים את זה כאכזריות, למה אתה לא דואג לי? אני כל כך רוצה, למה אתה לא נותן לי? כן, עכשיו לפני התורה, כן? אז הם לא יכולים לחנך. אי אפשר כאילו לחנך אם אתה לא מסוגל לתנועה הזאת, ושתהיה שעה שהילד שלך ירגיש שזה שאתה לא קונה לו משהו, זה שאתה לא נותן לו משהו, זה שאתה לא וכולי, זה אכזריות. כן, כמעט הייתי אומר אני אגיד את זה בהגזמה קצת,
אבל שאם הורים אף פעם לא שמעו מהילדים שלהם, אבא זה אכזמה שאכזרי שאתה לא זה, כן? זה, אז זה סימן שהם לא הצליחו לעבוד שם, כאילו, כן? שלא... כן? זאת אומרת שהרגש שלהם, זה שהעולם מכריע אותם, שהם לא מסוגלים וכולי, הוא קובל אותם. גם זה קשור, כן? גם זה קשור. אבל אני מתאר את זה כתנועה כוללת. יכול להיות שזה... כן, כן, זה דומה, כן. עכשיו, המהר"ל מסביר כאן שהדבר הזה הוא לפעמים הכרחי, לפעמים חיוני, כדי שאדם יוכל לצאת מההיקבלות שלו, מההיקנאות שלו לתוך העולם, רגשותיו, צרכיו וכו', כדי שיוכל אחר כך לחזור לעולם. הפירוש אומר, אני לא רוצה לחזור לעולם. המהר"ל רוצה ש... המהר"ל או חז"ל, רוצים שאבא יחזור למשפחה, לאישה, כן? וכל רוצים שהוא יהיה שם. רוצים שאדם יחזור, אבל הם אומרים לו, צא החוצה כדי שתוכל לחזור פנימה. צא מעצמך כדי שתוכל לחזור אל עצמך ואל המשפחתי, שהוא גם עצמך, ממקום גבוה יותר. ממקום שפגש את הדברים בתארתם, את הערכים בתארתם. כן, ויש פה איזה תנועת רצו ושוב, תנועה דיאלקטית, כאילו של יציאה למקום אחד, שהיא יכולה להיות קשה בשעה מסוימת, היא יכולה להיות מטרידה. כן? דוד, שלא היה מוכן לוותר על בנו, אבשלום, לאט לכם לנער אבשלום, וצעק וכו' וכו', איבד אותו. אברהם, שהיה מוכן לוותר על בנו יצחק, זכה בו. אתם יודעים תשימו לב שהפרשיות מאוד מקבילות. סבך, נכון? נאחז בסבך וכו', נכון? רק שבעקדה זה העיל, ואבשלום זה הוא. כן, אבשלום בעצמו. כן? עכשיו אני, השעון אומר לעצור, אם אין לכם שאלות אז לא, אם אתם לא מוטרדים אז לא הקשבתם, צריך לומר זה, אז אני מבקש לכתוב ככה, לציין, שישמרו את זה, נמשיך ללמוד את הפרקים הבאים, הפרקים הבאים עוסקים בשאלת החברות, הלימוד בחבורה, בתורה וכו', נסיים עד הסוף את נתיב התורה בשבוע הבא, בסדר, כאילו כמה שנספיק, אבל אתם, מה שצילמתי כבר סיימתם, או שזה, או ש... מה תגידו? אז, אבל פה, מה שיש פה סיימתם? צילום מדלג. אז לא ראיתם עוד. בסדר, אז אולי ניתן קצת מהסוף, אם נראה, אבל בגדול לסיים את זה, ומי שלמשיך ללמוד את הסוף, ונעשה, נחזור לשאלות שאני מניח כאילו מונחות כאן וכולי, נחזור לדבר עליהן, ונשלים את הדיון בנתיב.